רק עכשיו אני מבינה מה זה אבל. ואבל זה בעצם מספר החלטות. וחוזרים על אותם החלטות כל יום. לקום בבוקר או לא לקום. אני קמה כל יום ואני צריכה לעשות משהו כל יום. ואם אני עושה את זה, זה לכבוד בנג'י, בגלל שהוא לא היה נותן לי להישאר במיטה. הוא היה כועס. אז בשביל מה אני אעשה את זה? זה אבל. אבל זה החלטות. ייי! גדלנו באמת כמעט כמו תאומים, עם הפרש לא גדול, ומבלים ביחד אחרי בית ספר. המון כיף, המון צחוקים, המון מכות, המון הצקות, אבל עם המון אהבה ובדיחות אישיות שלנו, שבאמת אף אחד לא מכיר ולא יכיר. הוא היה ילד שובב, הוא היה ילד עם חיוך שלא ירד מהפנים שלו. הוא היה מכור לגמרי לקרוספיט. הוא היה מה שנקרא my 3D son. Dyslexic, dyscalculate, dysgraphica עם ADHD. למרות הכל, הוא הצטיין בכמעט כל דבר. בנג'י היה בן אדם מדהים. הייתה לו נשמה ענקית. מאז שהוא היה ילד, מה שאפיין אותו זה הנתינה. וככה הוא נפל כשהוא הציל אנשים אחרים. 7 באוקטובר 23 פוגש אותי פה בבית. אני בחודש שמיני להיריון ראשון, ומתעוררים פה אני ובעלי לכל האזעקות. בשום שלב באותו יום, מעבר לחרדה לקיומנו ולקיום המדינה, לא נוסף לזה עוד מימד של לחץ כלפי בנג'י. בנג'י בקבע, זה לא שהוא קפץ מילואים או משהו, אבל היה שבת בבית. כתבתי לבנג'י, אז הוא כתב לי משהו, I love you. הוא לא היה ילד שהיה כותב דברים כאלו. אז הבנתי שהוא בעבודה, איך שהוא אומר, וידעתי שיש סכנה. הגיהנום שלנו מתחיל בעצם בראשון בערב, כשבטעות קולגה של בנג'י בצבא שומע שבנג'י נפצע, אז הוא מתקשר לרותם, ארוסתו של בנג'י, לשאול לאיזה בית חולים הוא הגיע. ואז מתחילה ההיסטריה של מה זאת אומרת נפצע ואיזה בית חולים. אנחנו לא... השאלות נערמות והתשובות עוד יותר מתרחקות מאיתנו. ביום שני כבר לא יכולתי יותר לשבת בבית, חזרתי למשמרות במיון, טלפון מקצינת הנפגעים, אני מתנצל, אמרתי סליחה, אני פשוט חייב לענות לטלפון הזה. וכאן הוא אומר לי, אני רוצה לדבר איתכם על בנג'י ז"ל, הוא נהרג באותה התקלות שאני נפצעתי. הפלטה לי צווחה, כל המיון שמע את זה. אתה אמרת לי, אבא, כשאתה תהיה זקן, אני אדאג לך כמו שאתה דאגת לסבא וסבתא. וזאת ההבטחה היחידה שלך שלא קיימת. הנה אני פה זקן ואתה לא פה. אני עכשיו גבייה מהלכת. Dead Man Walking. החיים שלי נגמרו ב10 לאוקטובר. זה היה הסוף. עכשיו זה רק. 9 בערב ביום שלישי, קצינים דפקו לנו בדלת, את אותה דפיקה נוראית, ואנחנו מקבלים את הבשורה שבנג'י נהרג ב7 באוקטובר בלילה בקרב על בארי. היה לי בערך כמה מאיות השנייה של הקלה. שנייה לנשום, שהוא לא חטוף, ושגם החיפוש ואי הוודאות הזה שהוא מה שהורג נפסק. בנג'י בתור החץ שהוא היה בתור לוחם, נותן למישהו לעשות את התפקיד שלו, שולף מישהו מאותם ג'יפים, ובעצם בכוח, ממש שלף את הקצין בכוח, אמר לו, אתה נשוי, יש לך ילדה קטנה בבית, אתה נשאר. ומקבלים קריאה להגיע לבארי. ולבנג'י זה לא מספיק.
אין להתאסף, אני רוצה גזרה עכשיו, אנחנו נכנסים. כל דקה שאני עומד פה זה חיים שאני לא מציל. ובנג'י מציע מהלך שהוא מה שנקרא תמות נפשי עם פלישתים. זה אומר שהצוות רץ קדימה ומושך אש, כדי שכוחות יוכלו לסגת אחורה, כדי שהם יוכלו לאתר את מקור אש המחבלים. זה מה שהם עושים, וזאת בעצם המכה הקשה. לא התפלאתי. בנג'י היה מלא ערכים. הוא היה באמת הדוגמה של אחריי. אתה אף פעם לא יודע כמה חוזקות יש בך, עד שאתה חייב לעשות משהו. והייתי בטוחה שהרגליים שלי פיזית לא יסחבו אותי בלוויה שלו. הייתי בטוחה שאני לא אצליח ללדת בלעדיו ולחיות. ויש משפט שמלווה אותי כבר שנים. אדם שיש לו למה, ימצא כל איך. עם כמה שזה קשה וטרגי, הוא הלך והקריב את עצמו בשביל המשפחה שלנו, והמשפחה שלנו מבחינתו זה לא רק הגרעיני ורותם, משפחה שלו זה עם ישראל, זה מדינת ישראל. וכמו שהוא הלך עם זה בגאווה, אני גם אלך עם זה. וזו גאווה מאוד כואבת ושורפת ושחורה, אבל זה בשבילו. ביחד עם חברים שלו כתבו שיר. השיר מבוסס על הנדרים, שמסתבר שרותם התחילה לכתוב חודשיים אחרי שהם התחילו לצאת. ובעצם במקום להקריא אותם בחופה, היא הספידה את בנג'י בלוויה. שתדע שכל יום שאני קמה אני אומרת עליך תודה. תודה שבגלגול הזה מצאתי נפש תאומה. עד סוף החיים וגם אחריהם, כי זה הדבר היחיד שחשוב. גם בגלגול הבא אני אבוא לחפש אותך חשוב. איפה אתה? כולם מחכים לך. הכל מוכן תחת החופה. אמא ואבא ואותון געגועים, כובד משקל אובדנך מייצר חיים. אבל אם אתה לא פה, אני בטוחה. אראה אותך שוב בגלגול הבא. זה לא קל, אף אחד לא רוצה לסיים את היום ככה. אבל אנחנו עושים את זה בשביל בנג'י. בסוף כשכל מי שישב בפאב ויראה את זה, זה בשבילי רואים את בנג'י. אני רציתי להגיד לך לזה. לא משנה מה יהיה איתי בעתיד שלי, כל עוד את איתי אני שלם. ואת תמיד תהיה הבחירה הראשונה שלי בכל דבר. ואת תהיה המצפן שלי כשאני אצטרך להחליט על משהו, ולהסתכל עלייך ואני אדע תמיד את התשובה. אני אוהב אותך. עדיין עומדת, מחכה לך.